האם יכול להיות שהרבי הלובביץ' הוא המשיח? האם זה יכול להיות? לשיטת החב"דניקים כן. אוקיי, אתה חב"דניק? לא. אז אתה לא בזרם הזה שמאמין. כל אחד צריך להאמין ברב שלו, שהוא המשיח. אוקיי. אוקיי, אני לא יודע אם זה נתיב. השאלה שלו, הוא נוצרי, זה ששואל, הוא שואל, אז למה ישו לא יכול להיות המשיח? אז מה התשובה לזה? לפי האמונה היהודית, ישו כפר. מה זה אומר? הוא כפר בעיקר, כפר באחדות השם, והוא האמין שיש שיתוף, שחוץ מהשם יש לו שותף. שהוא שותף, אבל... שהוא טען שהוא שותף, וזה כפירה באחדות השם. אבל המשיח לא אמור להיות שותף של אלוהים? לא שותף. לא? אוקיי. המשיח הוא לא שותף. אז מה המשיח? המשיח, התפקיד שלו, לבוא ולעזור, להיות עזר. כמו שמשה רבנו עזר, משה רבנו גם היה מבחינת משיח. אותו דבר גם אותו משיח שיבוא, הוא יהיה כמו משה רבנו. הוא יגאל אותנו. משה רבנו לא היה שותף לקדוש ברוך הוא. אוקיי. האם הרבי לובביץ', האם הוא המשיח? לא ידוע, עד שלא יגיע לא נדע. הוא צריך לחזור. לא, עד שלא יגיע המשיח, לא נדע מי. הבנתי, אוקיי. האם יכול להיות שהוא המשיח? יכול להיות. אוקיי, אז השאלה שבא מחוץ, זו לא שאלה שלי, שלמה שואלים, הנוצרים שואלים, למה זה לא יכול להיות ישו? כל אחד שכפר בתורה לא יכול להיות משיח. משיח צריך להיות גדול בתורה. והוא כפר. השאלה שבא מחול, ממישהו נוצרי, הוא רוצה לדעת, האם הרבי לובביץ', המשיח, אתם מאמינים שכן או לא? כן, אוקיי. האם הוא יכול להיות המשיח? למה ישו לא יכול להיות המשיח? זו השאלה של נוצרי. למה? לא פה בזמן. זה נושא שעדיף. כן, בסדר, יכול להסביר. אני המנהל פה, ואני לא רוצה שפה תראיין אנשים. למה? הרבי לובביץ', הוא נחשב המשיח? הרבי מלובביץ', אני חושב שהוא נחשב המשיח בחייו, מתי שהוא היה חי וזה, אבל אחרי שהוא נפטר זה אפשר להגיד עדיין, כתוב שמזרו בחיים אף הוא בחיים, נגיד 10. אז כל עוד שממשיך, כאילו, ממשיך התורה שלו והכל, אז אפשר להגיד שהוא עדיין בחיים. אוקיי, אז השאלה שבא ממישהו נוצרי, בחול, אם הרבי לובביץ' יכול להיות המשיח, אז למה ישו לא המשיח? למה זה לא יכול להיות ככה? אם יש לך תשובה. אז למה ישו לא, כאילו אם עבר במה? כי ישו בכלל התנצר, כאילו, כל הסיבה הזאת, למה בכלל הוא לא משיח? כי הוא התנצר. וזהו, היה באמת יהודי, ככה זה נראה כל הסיבה הזאת, ואז אחרי זה הוא נהיה, כאילו, התנצר. אז לכן הוא לא יכול להיות משיח, בגלל שהוא נוצרי. אבל רבי מלובביץ' אולי היה יכול להיות משיח. כי הוא יהודי. כן. אז המשיח חייב להיות יהודי. כן, ודאי שחייב. חייב להיות יהודי משבט יהודה, מישראל. אתה מאמין שהרבי מלובביץ' שהוא הבא המשיח? בוודאי. אוקיי, אז אם אתה מאמין את זה, הוא שואל, מישהו נוצרי שואל, למה ישו לא המשיח? ככה, יש רמב"ם שהוא פוסק הדור היחיד הגדול שבדורנו, שהוא כתב סימנים ברורים על מלך המשיח. אוקיי. ככה, סימן אחד, זה הוא צריך להגות במצוות כדוד אביו. מה זאת אומרת? הוא צריך לעסוק בתורה שזה יהיה החיים שלו והמציאות שלו האמיתית. זה דבר ראשון. קודם כל הוא צריך, גם דבר שני, הוא צריך להיות מזרע דוד. זאת אומרת, השושלת של הרבי מלובביץ' מלך המשיח, שליטה, זה, הוא קשור למעריל, הוא קשור לצמח צדק, שזה היה הסבא שלו, שהצמח צדק קשור למעריל אביו, שהוא מזרע דוד. זה סימן אחר. יש, כתוב גם שהוא צריך לחוף כל ישראל ללך בתורה. אז אצל הרבי רואים את זה בפועל, שהיו דרכים, שבמלחמת ששת הימים למשל, הוא בעצם מפיץ מבצע תפילין, והוא כבש את העולם לקראת משיח צדקנו, הוא אמר שזה יזרז את הגאולה במבצע תפילין, ורואים ממש שזה גרם ניסים גלויים במלחמת ששת הימים, מלחמת המפרץ. הרבי חיזק הרבה אנשים שלא לפחד ואין מה לברוח מארץ ישראל, ואנחנו בתור חסידים שלו ובתור עם ומנהיג של כולנו מאמינים בו בתור מלך המשיח, בתור הסימנים הברורים
אבל הוא טוען שיש גם, ישו, יש גם את הסימנים האלה. הוא גם עשה כל הדברים האלה. עכשיו, אז כתוב ברמב"ם בהמשך, שמי שנהרג אחרי זה, אז ידוע שהוא לא משיח. אבל גם הרבי אז ככה, יפה, אז נהרג, יש דיוק בתיבה נהרג. מה ההבדל בין נהרג למת? כל יהודי יודע שמת זה מת מעצמו. אז מת מעצמו הוא יכול לחזור ולחיות ולגאול אותנו. בפרט שאנחנו מאמינים באמונה חזקה שהרבי מלובביץ' הוא מלך המשיח והוא חי וקיים עוד גם לפני הסימנים האלו, כי אנחנו הולכים לפי תורת אמת, לא לפי המציאות שאנחנו רואים בעולם, כיוון שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם וזה הניסיון האחרון, אנחנו מאמינים שזה הניסיון האחרון. הקדוש ברוך הוא כביכול מנסה אותנו, שאנחנו לראות אותנו איך אנחנו מאמינים, כמו המשל של ילד שהאבא שלו, כשהוא רוצה לבדוק אם הילד באמת מאמין בו באמונה שלמה, הוא מתחבא ממנו. ואז כשהילד רואה שהאבא שלו רואה שהוא מחפש אחריו ולא מתייאש, אז בעצם הוא יודע שהוא בן נאמן. אז ככה כביכול בדור הרבי מלובביץ' אומר שזה הדור האחרון של הגלות והדור הראשון של הגאולה, וממילא שייך שיהיה ירידה רק למראית עיניים, אבל כל זה לא בסתירה לגאולה האמיתית והשלמה, כיוון שזה רק אנחנו בטוחים ומאמינים שהרבי מלובביץ' הוא מלך המשיח והוא צריך לגאול אותנו עכשיו, וכל זה הוא רק ניסיון. אנחנו מחפשים ולא מתייאשים אחרי הרבי מלך המשיח, מחפשים וממש לא מתייאשים כבר למעלה מ-26 שנה מחפשים. אנחנו מאמינים שבכל רגע ורגע עכשיו הקדוש ברוך הוא בא וגואל אותנו על ידי משיח צדקנו, המשיח האמיתי, הרבי מלובביץ' מלך המשיח שליטה חי וקיים בגוף גשמי, תכף ומיד ממש. אוקיי, השאלה שבאה ממישהו נוצרי בחו"ל שלא יודע, הוא שואל למה יש לכם בעיה שישו המשיח, אבל אין לכם בעיה שרבי לובביץ' הוא כן המשיח? אני מצטער, לא עמדתי על עומקה של השאלה. לא הבנתי. אני לא הבנתי בדיוק את השאלה, אני יכול לנסות להסביר. כן, תנסה להסביר, אני לא כל כך מבין. הם טוענים שאתם טוענים שהרבי לובביץ' הוא המשיח. הבעיה שלי לא עם זה שישו המשיח. מה? הבעיה שלי לא עם זה שישו המשיח, זו בעיה פרטית. הבעיה שלי כללית, עם כל הנצרות. אני חושב שזו דת שקרית, שזאת לא אמת, זה חיקוי של היהדות. זאת לא הדת שאלוקים מכוון אליה. זה טוב, זה עדיף על פני אתאיזם, פשוט יש איזו אמונה באלוקים, אבל הדת היהדות הם הבנים של אלוקים, וזכותי להאמין במה שאני חושב. עכשיו, הרבי מלובביץ' זה בתוך התיאולוגיה היהודית, בתוך האמונה היהודית, אז לפי הכללים שיש, אני חושב שהרבי מלובביץ' המשיח. אין קשר. אתה חושב שהוא כן המשיח? אני חושב שהוא הכי מתאים להיות המשיח. אוקיי, נו, הכי מתאים שיהיה המשיח. אוקיי, נו, למה? ולמה? מה הכללים? נו כן, למה זה לא שיעור בתורה. עכשיו זה לא שיעור בתורה. אם אתה יכול לסכם ב-30 שניות. ב-30 שניות. משיח זה אדם שמנהיג הדור, שדואג לכל היהודים שיש בדור, בגשמיות וברוחניות. הרבי מלובביץ' עם מפעל השליחות שלו בבתי חב"ד שלו, בפירוש עונה על ההגדרה שדואג לכל יהודי בעולם, בגשמיות, אוכל כפשוטו, אוכל כשר, וברוחניות, לחזק את האמונה שלהם. אין לזה שום קשר לזה שישו משיח. הבעיה שלי לא עם זה שישו משיח, הבעיה שלי עם כל הנצרות, עם הכל, עם כל מה שזה מייצג. למה ישו לא המשיח אם הרבי שלכם הוא כן המשיח? אני חושב שעניתי על זה כבר. עוד פעם אתה חושב שאני צריך לעלות על זה? זה השאלה שלו. עוד פעם? נו, אז למה ישו לא המשיח? כי ישו זה נצרות, אני פשוט חולק על כל הנצרות. המשיח זה לא נצרות, נצרות זה שקר, זה לא תודעת האמת. משיח צריך לבחר מהיהדות. לו ישו היה מנהיג יהודי, בתוך היהודי... פעם הוא היה. הוא לא היה מנהיג יהודי. מה? אני לא יודע. הוא היה יהודי והוא היה מנהיג של... הוא חטא והחטיא את הרבים, לישו אין חלק לעולם הבא בתור יהודי, ואני לא חושב שהוא עונה על ההגדרות של משיח לפי האמונה היהודית. מצטער. זאת כך זכותי להאמין, על זה אני עומד בגאון, שיהיה שבת שלום. שבת שלום שלום. קודם כל בוא נתחיל, אם הרבי לובביץ', רבי לובביץ', אם הוא משיח. לא נראה לי לא נראה לך? למה? קודם כל הוא מדבר ביידיש. לא, הוא אמר בעצמו שהמשיח נמצא בארץ ישראל. זה בחור שאמר לגאול הכהן, המשיח נמצא בארץ ישראל. תחפשו אותו והוא שם. אוקיי. הם רוצים לדעת, זה מישהו מחול שהוא נוצרי, הוא רוצה לדעת למה ישו לא יהיה המשיח, אם כבר. למה לא ישו לא המשיח? למה ישו?
למה הוא לא המשיח? בגללו נהרגו הרבה יהודים, הוא לא יכול להיות שהוא... הוא לא מה? בגללו נהרגו הרבה יהודים. אוקיי. מה? בגלל זה הוא לא היה משיח. אם הוא היה... נגיד, הוא הפריד את הדת היהודית והעביר אותה לעם אחר. אז הוא לא יכול. אם הוא המשיח, אז אין עם ישראל. כאילו, עם ישראל, כל זמן שהוא קיים, סימן שיש לו משיח אחר, אז לא יכול להיות שהוא אותו משיח. האם הרבי הלובביץ' הוא משיח? אם אתה מאמין שהוא משיח. לא. אוקיי. למה אתה לא מאמין את זה בעצם? למה אני לא מאמין? כי מבחינתי זה לא רלוונטי כרגע להתעסק בשאלה אם כרגע המשיח בפועל לא נמצא כרגע. אז מה שייך לדבר על זה בכלל? זה לא משנה מבחינתי. אוקיי, מאחורה, מה אתה אומר? היה לו קצת נפש של משיח, אבל לא היה משיח. הוא אמר כמה פעמים, אני רוצה להתלבש להיות בהתגלות, לגלה את עצמו, אבל הוא לא היה ממש משיח. אני מאמין שהוא היה צדיק גדול, אבל לא... היה לו נשמת של משיח. אוקיי, אז השאלה מהבחור הזה מחו"ל שואל, האם הרבי הלובביץ' יכול להיות המשיח, אז למה ישו לא יכול להיות המשיח? קודם כל, ישו זה לא קשור בכלל, ישו הוא לא... לפי הגמרא הוא לא נשאר ביהדות, הוא פרש. למה? מה זה, כאילו, תן... הוא פרש, היה לו רב בתקופת התנאים, היה לו רב והיה שם איזה סיפור, הוא הסתכל על איזה בחורה, משהו, והרב שלו זרק אותו. מאיפה זה כתוב? בגמרא. אוקיי. נכון, זה רשום בגמרא. נכון, של 2000 שנה. כן. אוקיי, מה אתה אומר על השאלה? מאחוריי? לא שמעתי השאלה. האם רבי לובביץ' יכול... if the Lubavitch Rebbe can be the Mashiach, why can't Jesus be the Mashiach? I mean, Yoshka Pandey? Yoshka? He took his neshama out from Israel. What do you mean? We can take everything a Jew stays a Jew on every single day. A Philly does everything that he wants. Okay. But somebody who is going until the Nekidah from Koifezan Be'ikir. How do you call in English Koifezan Be'ikir? No idea what you just said. Koifer Be'ikir. כופר. כופר. כופר בעיקר. כופר עד האלף של הפינטל אלף של הג'ודיזם, הוא לא יכול להיות. הוא לא, זאת אומרת, הוא כבר לא מאמין כמו שהוא אמר, הוא פרש עצמו מכל דבר היהדות שהוא... אבל חשבתי יהודי לא יכול להפסיק להיות יהודי. לא משנה מה הוא עושה. הוא לא יפסיק להיות יהודי, הוא יהודי. אז למה הוא לא יכול להיות המשיח? כי הוא לא טהור? הוא לא הלך בדרך הזאת. הוא הלך לדרך אחרת. הוא הלך בדרך אחרת. למה אומרים, אתה שמעת מקורח? חוץ מזה, אני לא אמרתי שהרבי משיח. קורח והדוסוי. אני לא מאמין שהרבי גם, הרבי מלובביץ' משיח, זאת אומרת, לא הוא ולא הוא. אני חושב שבאדם, בעיקרון, באדם שנפטר, לא נראה לי שיש אפשרות שהוא משיח. ככה אני רואה את זה, אבל אני לא יודע, אם מבחינתי יבוא ויתגלה, זה מה שמשנה. Guys, to help support me, if you guys could go down and click on the Patreon link and just donate $1 a month, only $1, I'd be able to get to further places, be able to rent a car, to get to villages and areas of both Israel and Palestine that I'm normally not able to get to with public transportation. $1 a month would help me get to so many incredible places.